הייתי מטר בן 14, בליווי אבי וניר, ובליווי מתנדב אליי אותי, חיפה, בני חדן. מתן, תושב קיבוץ, עודד בגולן, הוא הבן המכוער ולא שני אחים ואחיות, שירה ועידו, שנמצאים גם איתו היום. מתן לומד בבית הספר שחף, הלוקח חלק במיזם ורייטי בצפון. הוא אוהב מוזיקה בזמנו הפנוי, גם מתקלט ויוצר מוזיקה. לאחרונה, החל מתן לטפס בקיר טיפוס, ובין לבין אוהב ומשחק כדורגל. מתן ומשפחתו אוהדים את מכבי חיפה, והם שמחים להיות הערב בצערי עופר.